אלו מחזיקים העשויים והמבט שוטה, העשן הבדוד והחלום החולה, היכן שרצו ועצמותיו של מי היו למשחקם, על תודעת המחשפות כתבתי שם לעת סעודתם, ויאבקות עננים, עשבים ועלים, הרגשת תיוב עמוק, מחלה כלפי אנשים, בהכרח אובדנות כואתית לעתים, ומעבר לגבולות ההגשמה הסבירים, אשליה בלבד יהיו למראה, הללו, החיים. לעתים שאלתי, לעתים תהיתי, בדרך כלל עזיתי, מעולם לא מטיל את הפור, משוטט תחת רקיע החור, ממלמל ונופל כמו מחור, רודף ומנסה לכבוש איזה סיפור. הכיצד בחוט צער לטוות משל זה, ספוגיין שוטים, מאותה התקופה, תקופת תום האושר ועידן חיוכים, שכה טבעית, כנה, אמיתית ותאורה תהיה ההזדמנות המתוחכמת כמו אמת פשוטה. רק מה להזזל, הדרך היא היעד, החיים הם יצירה. ובשלמות הרמונית, בשל ניצוץ של רגש, למלחמה נמצאנו צועדים, שרים זכוכים אל עמק חלומות מהבהבים לאורך שבילים עמודים. לעתים שאלתי, לעתים תהיתי, בדרך כלל עזיתי, מעולם לא מטיל את הפור, משוטט תחת רקיע החור, ממלמל ונופל כמו מחור, רודף ומנסה לכבוש את הסיפור.